טוב. האופרה יומנה של אנה פרנק היא יצירה ידועה שהוצגה עוד בשנות ה-70. כעת היא מגיעה לבכורה עם התזמורת הסימפונית בירושלים. מצטרפת אלינו בהקשר הזה איילת כהן, מייסדת אופרה פיקולה. שלום לך, שלום. תודה רבה. ואת מגלמת את אנה פרנק באופרה הזאת? כן, אני מגלמת את אנה פרנק באופרה. להיכנס לנעליים לא פשוטות. כן, מצד שני אני כל כך התאהבתי בדמות, פשוט התאהבתי באופטימיות הפשוט בלתי נלאית שלה, האהבה שלה לחיים. כן. ההתאהבות שלה בפיטר, יש בו כל כך הרבה יופי, כאילו אפילו שזה שואה וסיטואציה כל כך כאילו בלתי אפשרית, שהיא כלואה בתוך מחבוא כזה, היא כל כך אופטימית וכל כך אוהבת את החיים, וזה אפילו משהו כואב, שהיא לא מאמינה שיקרה משהו רע. בסופו של דבר... היא אפילו מספרת שם שהיא דואגת לחברה שלה, נכון. שגורלה לא היה כל כך טוב כמו הגורל שלה שיש לה מחבוא, נכון. ובסוף מה שמדהים שהחברה שרדה ואנה לא שרדה, אז זה נורא מצמרר. נכון. יש רגע מאוד מאוד מצמרר באופרה שהיא מספרת על חלום, שהיא רואה את החברה שלה במחנה ריכוז, קוראת לה ומבקש ממנה שתציל אותה. היא ביקשה ממנה מזון, היא השליחה מזון לעברה בלילה, ואז אישה אחרת חטפה אותו, היה שם, כן, זה תיעוד ככה שכולם מכירים. כן. אז ממש, כן, מתועד באופרה, יש קטע מאוד מאוד חזק ועוצמתי שהחברה... כן, אז את יודעת מה, בואי נראה קטע מהשירה שלך שם כזמרת סופרן, וככה נרגיש את האווירה של המופע הזה, הנה. ספר או יומן שנכתבים היום יוכלו להתפרסם רק אחרי המלחמה הזאת. כך אומרים האנשים. אבל כשיומנה של אנה פרנק יצא לאור, כל מי שיקרא אותו יחשוב שהוא ספר מתח. כן, וצריך להגיד ששמענו את קולו של אלכס אנסקי שמלווה אותך במופע הזה. כן. הבמאי, אלכס קאגן, יצר מולטימדיה למופע של האופרה. זאת אומרת שברקע יש סרטונים ויש גם תמונות מהמלחמה. וקריינות מוקלטת של אלכס אנסקי שמכניסה קצת פלפל למופע, כי זה מופע שבעצם הוא מופע של one woman, מונו אופרה. בעצם אני שרה כל האופרה. על הבמה במשך שעה. וואו, זה לא פשוט. וקצת לגוון וקצת להכניס עניין, ובאמת זה מופע מאוד, מאוד מרתק, והקהל מאוד נמשך לסיפור. הוא הכניס גם קריינות של אלכס אנסקי ומולטימדיה ברקע. מאיפה בא באמת הרעיון למופע הזה, וגם מי כתב את הקטעים, בין אם מדובר על קטעי השירה או על הקטעים שמקריא אלכס אנסקי? כן, אז בעצם מי שכתב את היצירה זה גריגורי פריד. זה מלחין רוסי, הוא כתב אותה ב-1900. יש לו שורשים יהודיים. כן, מלחין רוסי יהודי, והוא בעצם כתב את היצירה שתורגמה להמון שפות. כמעט ולא בוצעה בארץ, היא בוצעה לפני 30 שנה עם תזמורת. שזה פרט מדהים לכשעצמו, כי בסופו של דבר אין מדינה שיותר מחוברת לסיפורה של אנה פרנק ממדינת ישראל. נכון, אני גם פגשתי את הבת שלו, והבת שלו אמרה כמה הוא באמת חלם שהיצירה תבוצע הרבה פעמים בארץ, ואני הרגשתי שזו השליחות שלי להגשים את העניין הזה, ויצרתי בעצם לפני 6 שנים את המופע הזה בצורה של פסנתר, מה שעכשיו ראיתם, זה נקרא בפיקולה. זאת אומרת, ביצענו את זה עם פסנתר, עם מולטימדיה, עם קריינות של אלכס אנסקי ברחבי הארץ וגם קצת בחול. ועכשיו בעצם קורה האירוע המרגש שאנחנו מבצעים את זה עם תזמורת. זהו, זו פעם הראשונה בעצם. כן, וגם בעברית, מאוד חשוב שזה בעברית. דודי זה בנצח של אופרה הישראלית. הוא תרגם את זה, הוא תרגם את זה לעברית, ואז כאילו יש בעצם תרגום מצוין לעברית של האופרה. אז זה יהיה בעצם פעם ראשונה בביצוע כזה, באמת, כן. בעברית, מלא, עם בימוי, עם תזמורת, עם האופרה הירושלמית ועם הסימפונית ירושלים. כן. זאת אומרת, כולם בעצם מתגייסים. יש כאן חובב אופרה נשבע, אז ככה אני שומעת קולות מהקהל. אגב, איך באמת מגיבים אליכם האנשים שבאים לצפות? כן, אז באמת הייתה לי הופעה אתמול בנהריה. כי הסיפור נורא מרגש. כן, אני הייתה לי,
הייתה שם ילדה בת 12 וחששו בהתחלה להביא אותה, וגם ילדה בת 9. ומה שקרה זה שאחרי זה באו אליו ואמרו לי, וואו, הילדה כל כך הזדהתה עם הסיפור, היא כל כך נהנתה, היא כל כך התרגשה. אנשים באים אליי עם דמעות אחרי המופע. זה הוא מאוד חזק, מאוד מרגש, ואני ממליצה לבוא, זה פתוח לקהל. זהו, זה ללא עלות, ללא עלות, ביום השואה הקרוב, ביום חמישי בשעה 19:00. אולם הנרי קראון, סימפונית ירושלים ואופרה ירושלמית. אני רוצה להגיד תודה בהזדמנות זאת לאופרה ירושלמית, לעומר אריאלי המנצח, כן, שינצח על היצירה, ופרן ברניס, בעצם מנהלת האופרה, מנון ויצמן, אפרים חמיאל ויורני מנחם. אוקיי, משפט שלך, כי אתה באמת... אופרה היא דבר נשגב, כי היא משלבת המון אומנויות. היא משלבת גם את התלבושות וגם את המשחק וגם את השירה ואת המוזיקה. אולי הגלגול המודרני של המחזמר מתיימר, אבל מבחינת יכולות מוזיקליות ווקליות לאופרה אין תחרות. כן. אני אשמח לצפות ולהאזין. אה, הנה, יש לך כבר אחד מהצופים. איילת, תודה רבה שבאת אלינו, והמון המון בהצלחה. תודה לכם. כן, עוד דרך להנציח את זיכרון השואה. יפה.